עם 5 שחקנים בהגנה, אוצ'אי קיבודי וארוש בקישור, אלמוג ואנסה גם מ5 שחקנים בקו האחורי, חדידה, אבו עקל וקלטינס בקישור. 6 שחקנים של טבריה בתוך הרחבה, זה כדור שעולה לא מספיק טוב בחצי גובה. עוד ניסיון לך להכניס כדור לעומק שם, בעיטה עכשיו שנבלמת, עוד בעיטה והכדור נכנס! איזו פתיחה של עירוני טבריה, סמביניה כובש ומעלה את טבריה ל-1-0, וכל זה קורה מאותה קרן שהיא קיבלה במתנה. במתנות צריך לקבל ולקחת, וסמביניה יכול באמת להיות מרוצה מעצמו. הוא חיכה רגע, הוא בעט, אתה יודע, כשהוא כיוון את הכדור, ואלה האוהדים של טבריה שיכולים להיות מאוד מאושרים מפתיחת משחק שכזו. מימר מודאג מאוד. כן, קודם כל כדור הקרן הזה, אתה יודע, שמירה אזורית. אבל גם מאבד אותו די מהר. שלב ארוש מחפש מישהו למסור לו, דווקא מסר טוב, וגם זה כדור טוב, ואבישי כהן ינסה להגיע ראשון לכדור, חותך לתוך הרחבה ומייצר בעיטה. הוא עשה כאן מהלך טוב. מצוין, אלון אלמוג עם כדור מצוין, מוסר לאבישי כהן. הבעיה של אנסה שהוא היה בפנים מדי, הוא לא נותן את האופציה לכדור רוחב. אבישי כהן בצדק מנסה לבעוט מהמצב הזה. אבישי כהן בן 30, עונה שנייה כאן. פתאום הולכת ותוקפת עם פיטר מייקל בתוך הרחבה, מחפש את הפרצה לבעיטה ובועט את הכדור. כדור חלש, נמצ'יסקי לוקח, אבל ראינו פה. אבל אתה יודע, בסופו של דבר התזמון, שבריש של שנייה עושה הבדל. הנה אנסה מגיע עוד פעם. נראה, אנסה מחפש את השער, הנה בעיטה של אבישי כהן, ולפחות יש לאשדוד עכשיו בעיטה למסגרת. מהכל, חוץ מלהבקיע שער הוא עושה את הכל, אבל אמרנו. ארוש, תן טוב, אילון אלמוג, הוא בועט מפה אל השער, והכדור שלו נהדף, והנה פעולה טובה של אילון אלמוג. ועכשיו פעולה נהדרת של פיטר מייקל, אבל הוא קצת לבד בהתקפה הזאת. כדור של טבריה, זה הכל. מסתיימת למחצית הראשונה, יחד עם השריקה של השופט, גם שריקות בוז של האוהדים. טבריה יורדת להפסקה ביתרון של 1-0 עם השעה של בלילטי, עם הכדור שמסתובב שם, והבעיטה שנבלמת, ועכשיו זה 2-0. והשער הזה של בצ'ו הצ'כי, שהבין ראשון איפה נמצא הכדור ומה צריך לעשות איתו. הוא מקפיץ את האוהדים של טבריה. 2-0 לטבריה נגד אשדוד בדקה ה-61. כן, אז אשדוד שוב פעם ממצב נייח, לא מצליחים להרחיק את הכדור הראשון ולא את הכדור השני, ולטבריה זה מספיק. הוא מגיע פעם אחת לשחקן אחד, פעם אחת לבצ'ו. הנה, אין כדור ראשון, אין כדור שני, ההרחקה הזאת לא טובה. זה ברנס שניסה בפעם הראשונה והכדור נהדף. אין עבירה, קלטינס מוסר את הכדור, זה מגיע טוב עכשיו לבילנקי, ובפעם הראשונה הוא הולך אל השער והכדור שלו נהדף. ברנס שם ניסה להגיע לכדור החוזר, ונמצ'יסקי מרחיק. זה עניינים של פלייאוף עליון. מדברים על זה שלאשדוד יש במחזור הסיום את קריית שמונה. רגע, הכדור מורחק, עכשיו הבעיטה והכדור נכנס. אוי, הכדור הזה נכנס. פארס אבו עקל עם שער שהוא קטלני מבחינתה של אשדוד. 3-0 לעירוני טבריה. נמצ'יסקי נמס. כן, אבל משהו פה התאג נמצ'יסקי בוודאות, אבל עזוב את השער עצמו. כל המהלך של השער שמתחיל פה בצד ימין, תראה את החלקת הכדור, את הנגיעה שדיברנו עליה, כל כך חשובה. איזה יופי של כדורגל שוטף מבחינתה של טבריה. תראה איך הכדור מתוקתק מצד לצד. נמצ'יסקי מחכה כרגע, הקפצה הזאת פעם אחת, הרחקה, אמרנו, אסור להרחיק למרכז. גם אם הכדור לא יכול להיות ממנו כלום, הכדור פוגע פעם במי? פשוט לברוח.
הנה הצהוב השני והאדום שדיברתי עליו, אתה רואה? זה בדיוק מה שאמרתי לך על גורדנה. אוי אוי אוי, בדיוק. גורדנה. וואה, כן, אין צהוב, יש אדום לשם. ונותן לו אדום. וואו. רועי גורדנה. ייכנסו לאפליקציה שלנו וענו האם ההחלטה לבדוק את המהלך הייתה נכונה. השופט עוד מתלבט על ההחלטה. זהו, אין סימפטומים, לא סימפטומים, אבל... מסתיים המשחק בי"א. שריקות בוז של אוהדי אשדוד, דאגה גדולה אצל שרון מימר, עירונית טבריה היא המנצחת הגדולה, 3-0 בי"א נגד אשדוד.